דווקא מצד שהם כל כך רצו לקיים את מה שרבי עקיבא אומר, שזה צריך לאהוב את הרעך כמוך ממש, שהם היו לומדים משהו, הם היו חושבים שהם מבינים את הסוגיה בצורה הכי טובה. ואם הם ראו את החבר שלהם, שהוא לומד בצורה שונה, הם אמרו לו, איך אתה הולך ככה בטעות איומה, אני מצד זה שאני אוהב אותך כל כך, אתה חייב לסבור כמוני. וזה הוביל אותם לחילוקי דעות, שהם לא הצליחו להכיל את השני. הם פשוט אמרו, אני לא מוכן לראות איך חבר שלי הוא הולך וטועה בצורה כזאת. לכן צריך לזכור שזה תורת השם נתן לנו. ובתורתו, כמו שהוא אומר פה, יגיע אומם ולילה, אתה לא בא לבית על התורה. זה שאתה למדת ואתה עכשיו מבין בצורה כזאת, חבר שלך ילמד ויבין בצורה אחרת. תכבד את זה. תקבל שיש, אין עוד מלבדו, זה רק על הקדוש ברוך הוא הולך. יש עוד מלבדך. על כל אחד מאיתנו יש קופי פייסטים שונים. כמו שפרצופיהם שונים, ככה דעותיהם שונות. ולכן צריך לקבל את כל המרחב התורני הזה.